אנחנו ממשיכים להתקדם בהכנת הסביבה לעבודה עם הרובוט פריימורק, התקנו את הפייתון שכולל בתוכו את הפיפ, אחר כך התקנו את הרובוט פריימורק וגם ראינו איך אנחנו מתקינים את הסלניום לייברי שהיא ספרייה חיצונית לרובוט פריימורק. עכשיו מה שחסר לנו השלב הרביעי, install the Selenium Web Driver From Home דרייברים הם המגשרים, המקשרים, המתווכים בינינו, בין הפקודות שאנחנו נכתוב בסקריפטים שלנו ברובוט, לבין הדפדשים. לפנים עצמם. ולכן אנחנו צריכים לוודא שיש ברשותנו את הדרייברים הרלוונטיים. בשלב הראשון שנבצע על מנת uh, לוודא שהסביבה שלנו, uh, יש ברשותה את ה-WebDriver, הדרייברים של הדפדפנים של האינטרנט, נדאג שתהיה לנו ספרייה במקום קל, לדוגמה, c -bean. פשוט ספרייה ריקה שמוכנה לעבודה. עכשיו, את הספרייה הזאת, אני אוודא שהמיקום שלה, בואו בוא נגיד שאני כרגע רוצה ליצור uh, איזושהי ספרייה קטנה אחרת, סתם בשביל התרגול, שנקראת uh, CB, פין אחד, אני צריך לוודא שהיא ממופת בהגדרות המערכת שלי במשתנה פת. אני אסביר, ברגע שאנחנו יוצרים ספרייה כדי להוריד ולהכניס שם את הדרייברים של הדפדפנים, אנחנו צריכים לוודא שמערכת ההפעלה מכירה את הספרייה הזאת. הדרך שלנו לגרום למערכת ההפעלה להכיר את הספרייה זה באמצעות המשתנה מערכת שנקרא פט. איך אני מגיע למשתנה מערכת? אני לוחץ על הגדר ואני לוחץ פה Edit Environment variables, אתם רואים את הדבר הזה, יכול להיות שיש לכם מערכת הפעלה בעברית, אז... הגדרת משתנה מערכת או משהו כזה, אז Edit Environment Variable, אני לוחץ עליו. יש לנו שני חלקים, user variable של ה-user הספציפי ו-System variable, אני ארצה לעשות את זה ל-System environment. כאן בעצם אני הולך למחפש בגלילה את הקטע של path. אז אני מוצא את פאט ולוחץ דאבל קליק עליו, ואתם רואים פה רשימה של מסלולים שמערכת ההפעלה בודקת אותם כאשר היא נתקלת באיזושהי פקודה שהיא לא מזהה, שהיא לא חלק מהמערכת ההפעלה שלה, של הווינדוס. לדוגמה, הוספנו את הפייתון. כאן כבר הוספתי את ה-C, בין, אבל אם אצלכם אין את הספרייה הזאת, מן הסתם לא תהיה, אז נגיד אנחנו רוצים את C, נקודותיים, בין, ניו, מוסיף אותה ודואג שהיא תהיה גם יחסית למעלה. ברשימה על ידי מובאפ. כלומר, אתם דואגים שהספרייה החדשה שיצרתם תהיה במשתנה המערכת בפט. על מנת למצוא את uh, קבצי הדרייברים התקניים והרשמיים והיציבים לכל דפדפן ודפדפן, אני נכנס לאתר שנקרא selenium.dev, אז אני אלך פה לדאונלודס, כאן אני אחפש את הקטע של הדפדפנים, יש לי פה browsers, וכאן נגיד אני רוצה את הדרייבר של selenium, אז אני אלחץ על documentation. ויש לי פה את ה-Latest Stable Release, אוקיי, okay, אני יכול גם ללכת לקישור הזה ולהוריד את זה. מה שחשוב זה, כדי לבחור את ה-release הנכון, אני חייב לוודא את הגרסה של הדפדפן כרום שאני עובד איתה, במקרה שלי זה 1.1.0. אז מה שאני צריך זה לבחור את המספר של הגרסה לפי הגרסה שיש לי, אז בואו נראה כאן, יש לנו את 1.1.1. אז אני מחפש פה את... 1, 1, 1, אתם רואים פה, יש לנו את הגרסה הזאתי. בואו נבצע עדכון של הדפדפן ונבדוק עוד פעם איזה גרסה הזאתי. הנה, אתם רואים, זה 113, זה עדכן את עצמו, 13056, אז אני בא לפה, 13056. אתם רואים, הבילדים הקטנים כבר פחות חשובים כשאני נכנס לגרסה שאני צריך. אז יש לי רשימה פה, מה שאני בוחר זה חום דרייבר ווין 32. אני מוריד את הקובץ זיפ הזה ועושה אקסטרקט לקבצים האלה לתוך הספרייה שיצרנו קודם לכן. אז אני הולך ל-C, בין לדוגמה, אדביק פה את הקבצים שהורדתי. ככה לכל שאר הדפדפנים בדיוק. בואו נלך לקטע של אדג' לדוגמה, אז אנחנו יכולים להוריד פה את הגרסה